בחוץ, שומעים אגב גם שידור של כל הדבר הזה, כמובן, ברדיו הקצה. אז ברגעים האלה יש אנשים שעמלים גם פה למעלה להעביר את הדבר הזה. אנשים מדהים. כן, לעולם. טוב, הלהקה הבאה מורכבת מ-99 אלף איש. לכן אנחנו נקריא את שמות כולם. נכון. אחד אחרי השני. היא מגיעה להם. כל אחד. ואלה שמות. רועי בר יהודה. יש לו את הבומבום בויס. ויש לו את המיט בויס. אבל אני אהבתי אותו בביץ בויס. הוא היה טוב שם. מעולה. עד שעזר אותם, שהתפרקו להם. איתנו גם שי רוט. ובית חני אסתר. רכבים רבים בקריירה סולו. נפלאה ביותר שהייתה מבוטלת כלל. עוד איתם. מר ירון שראל, שלא רק שהוא אחד מאנשי הסאונד הבכירים בארץ, הוא כמובן הבסיס הכי טוב בעולם, מלהקת אינפקציה. עוד איתנו, גם נהל, לא שר היחוק, לא? אבל ספורט עם שר אחר. חגי פרשמן, ואותה רבה, ואותה טורקים, ובן אדם היה במונוטוניקס, כאילו... ועוד אין ספורט. זה באמת קצת, כאילו... חג, מוגזם, כן? אתה מסכים שלא נתחיל לנות עכשיו. כן, לא, אין לך ב... כן. הבאה בתור. הרבה אנשים אמרו לי הערב מזל טוב, זה מקסים את זכם, אין שום סיבה. אבל בואו נגיד מזל טוב למי שבאמת מגיע לה יום הולדת שמח לדורון טלמון! בואו נשאיר לה, בואו עכשיו! יום יום הולדת אבל כל הבתים האלה מתאחדים לכדי פינאלה שיגיע אלינו רק כנראה בקיץ. כמה צריך לחכות לגיים אוף טרונס המזוין הזה, אבל עד אז כל הבתים האלה מתאחדים בית אחד, בית אחד של דיסקו, של רוק אנד רול, של נגיעות אלקטרוניות. בית שהקים ניצן חורש!
Be the power, cross the